נשמע ממש מגניב. היי, מה קורה? קבלנו ללמוד היום? סליחה, לא זכרתי פשוט, אני לא... זה בסדר. ליבי ורותם יודעת הכל. סיפרתי לליבי שאני גרה פה איתך. לידך, מעליך. יפה. הגיע הזמן. לגמרי. בדיוק נגמרו לי התירוצים. אז איך זה לגור ביחד? מאה. אצלי זה מתחת. אם אני הייתי גרה עם מישהו מהכיתה באותו הבניין, הייתי לפגשת איתו כל הזמן. סתם לדבר, לאכול, לקשקש, לראות טלוויזיה. אתם נפגשים הרבה? סתם שואלת. סתם שואלת. יש לי חזרה, אני מאחר. אני חייב לעוף. ביי. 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 תגידי, יש עוד הרבה יותר מפדחת? מה עשיתי? לא, בואי תגידי לו שאני מאוהבת בו וזהו. אני לא צריכה להגיד, הוא כבר יודע. את חושבת שהוא יודע? למה את אומרת שהוא יודע? לא רק שהוא יודע, הוא גם מאוהב בך. בסדר. הייתי יכולה להתחיל. בסדר, עד מחר. אבל עומר שרוף, דלוק, גנוב, גמור עלייך, ואת צריכה לדבר איתו הבש. הבש? הכי בול שאפשר. אני אומרת, לפתוח קול. יש לו חברה ליבי ואת חיה בסרט. חברה, לא חברה. אני ראיתי איך בהיתם אחד בשני. ורק מאוהבים בויים ככה. בהינו? בהיתם. את באה? כשאת לא כאן רואים גשם כוכב הבנים. צרוק סלו, נשבע, לא מגזים. מנסה לברוח, אבל מפחיל. מנסה לשקור. מה, זה שיר חדש? כן, מסתובבי בראש כבר כמה ימים. נשמע טוב. יש לך צ'ארט? יאללה. כשאת לא כאן יורד לי גשם יוחל לפנים, באמצע אוגוסט לא נשבע לא מגזים. מנסה לברוח, אבל מפחד, מנסה לשכוח על מי אני עובד. כשאת איתי הקוניה הגיוני. צריך עוד לעבוד על זה קצת. מה, למה? זה יפה לאללה. באמת? כן. תשמע, ידעתי שאתה מאוהב, אבל לא עוד כדי כך. מה? במאי. אתה ממש אוהב אותה. כן. האמת שרציתי לספר לך על העניינים... יאללה, נותנים בראש, באתי חם היום. חם בקטע מזיע? כן, בוא, תראה. טוב, יאללה, בואו נתחיל. קוטנר נותן לנו את החדר רק עד שש, ויש לנו הרבה עבודה. עומר כתב שיר קדש. וואללה. על מה? על כמה שהוא מאוהב במאי. יאללה, יש לכם עוד צ'ארט? יאללה, עומר, תספור. 3, 2, 1, ו... כשאת לא כאן יורד לי גשם דוחה לפנים. אתם רוצים לדעת מה אני עובר? בעברית קוראים לזה משבר. כי ככה זה ואין מה לדבר.